לא יודעים כמה זה מסובך ללכת משם ולהתיישב על הכיסא, ואתם יודעים, לסדר אותו. בוקר טוב לכם. בוקר טוב, כנסת. אנחנו כאן בשידור חי, משקל הכנסת בירושלים, עם המהדורה האחרונה לשבוע זה, אבל בכלל לא המהדורה האחרונה בכל מה שקשור לפוליטיקה הישראלית ולאיזושהי רגיעה. הנה הכותרות שלנו. לראשונה בתולדות ישראל, שני המועמדים של המפלגות הגדולות, בנימין נתניהו ובני גנץ, לא הצליחו להרכיב ממשלה. אמש החזיר גנץ את המנדט לנשיא. היום יודיע הנשיא ליושב ראש הכנסת, זה יקרה באחת ורבע בדיוק, שלא עלה בידי אף מועמד להרכיב ממשלה, וכעת הכוח חוזר אל הכנסת. כל חבר כנסת שישיג 61 חתימות יוכל להרכיב ממשלה. שימו לב לזה, אפשר לחתום לשניים. ואז מה הסיפור, מה הפואנטה? מי שמגיע ראשון עם 61 חתימות, הוא יקבל את הרכבת הממשלה. זה בניגוד אגב לבחירות לנשיאות, ששם אתה לא יכול לחתום לשניים, כי אז אתה נפסל, המועמדות שלה, כאילו של מי שאתה חותם לא נפסלת. טוב, אז יש 21 ימים לבצע את ה-61 חתימות, ואחרי שיושגו, יש שבועיים להרכיב ממשלה. הנה דברים שאמרו אתמול השניים, גנץ ונתניהו, בליים גיים. נתניהו צריך לזכור, בישראל עדיין יש דמוקרטיה, גם אם היא פחות מדברת אליו. היה עליו להפנים שתוצאות הבחירות מחייבות אותו לנהל מסע ומתן ישיר, ללא בלוקים וללא גדרות הפרדה. בני גנץ, אני לא אתייחס לכל הדברים המופרכים שאמרת עליי הערב, וגם על הכישלון שלך בהקמת ממשלת אחדות. זה לא כי התעקשת לפרק את הבלוק. אני מוכן, בלי תנאים מוקדמים, להיכנס איתך לשיח מיידי עוד הערב, כדי להקים ממשלת אחדות. כן, אז כולם מוכנים להיכנס לשיח כדי להקים ממשלת אחדות. המנדט הוחזר, אבל יש גם סיפור אחר. רגע ההכרעה בתיקי נתניהו מגיע, היועץ המשפטי לממשלה צפוי למסור, או היום, או בימים הקרובים, את החלטתו בנוגע לתיקיו הפליליים של ראש הממשלה. כתב האישום יימסר במקביל לראש הממשלה, לפרקליטיו וליושב ראש הכנסת. אתמול ניתנה עדות מכריעה במהלך תהליך ההדחה של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, זה כבר בעניין אחר. עד המפתח בפרשת אוקראינה גייט העיד במסגרת הליך ההדחה וטען שהנשיא התנה סיוע צבאי לאוקראינה בתנאי שתכריז פומבית על חקירה נגד ג'ו ביידן, סגן הנשיא לשעבר שגם אמור אולי להתמודד מולו אם יזכה במועמדות הדמוקרטית לנשיאות. היום יימשך הליך ההדחה. טוב, שימו לב לעניין הבא. דובר משרד המשפטים קיצר את חופשתו על מנת לשוב לארץ, כדי, אני מניח, ודאי להיות מבין מנסחי ההודעה לעיתונות. אז אם הוא ישוב לארץ היום, אולי זה יצא עוד היום, ואם לא, אז בימים הקרובים. זה כבר עניין של מה בכך, זה לא משנה אם זה יקרה היום או ביום ראשון. על כל פנים, הסיפור הזה מונח לפתחנו. שניים איתי באולפן, דודי בן ציון, סגן ראש המועצה האזורית שומרון, חבר הבית היהודי, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, דודי, וגלעד בהירי. ביהרי. ביהרי. עוד נפטר פה את התחקיר. אל תדאג, אנחנו נגרום לשוק העבודה. חבר מועצת עיר מטעם מודיעין חופשית, מועמד ברשימת המחנה הדמוקרטי בבחירות לכנסת. שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, חברים, זה מצב חוקתי שלא עמדנו בו עד היום, ואנחנו הרי יודעים שאם לא תהיה ממשלת אחדות, לא באמת יהיה 61 למישהו. הרי גם כשהיה אפשר בלי 61, לא הוקמה כאן ממשלת מיעוט. אז איך אתה רואה את הדברים, דוד? קודם כל, בתור סגן ראש מועצה, אני אומר, חיידן, שאנחנו כבר 10 חודשים בסוג של כיפאון מעשי, תקציבי, ברשויות המקומיות. יש לזה השלכות, לדעתי, שהן רק בראשון התשיעי. אנחנו נראה אותן. מדינת ישראל גדלה כל שנה ב-1.8%. גנים, בתי ספר, כל הדבר הזה צריך להיבנות ותקוע. רגע, אבל תסביר לי, אם הולכים 1 חלקי 12, אתם עדיין לא מקבלים תקציבים? בוודאי. בוודאי, 1 חלקי 12 מאפשר מרחב גמישות מאוד מאוד נמוך. יתרה מכך, משרד האוצר מבין שיש פה ממשלת מעבר, שעוד רגע מאוד יכול להיות שהכספים שיגמרו בסוף שנת התקציב הקרובה יחזרו חזרה לקופת האוצר, ולכן הוא עוצר הכל דרך החשבים שלו במשרדי הממשלה, החשכ"ל דרך חשבים, מרים אמברקס, ואומר, עצור, לא לשחרר שום דבר, לא להוציא תוכניות. אתה רואה שאפילו קטנות לעוטף עזה, היה צריך להפעיל את כל מדינת ישראל, משרד האוצר וראש הממשלה, כדי לאפשר 10 מיליון שקל לילדי עוטף עזה קטנות, ולכן קודם כל אני אומר לך, מעבר לנושא הפוליטי, אנחנו תקועים ברמה היומיומית. הדבר השני הוא ברור שפתרון לא יקרה ב-21 יום האלה, לכן זה בדיחה, זה מראית עין, הבחירות הללו לא יביאו תוצאה שונה. אני אישית מאוד מוטרד מהלכי רוח שאני שומע גם ברשות החברתיות וגם סביבי, שאנשים אומרים, אנחנו לא נלך להצביע. וזה דבר שמאוד מטריד אותי. אולי גלעד בהרי, מה שצריך לעשות, מתוך שלל הדברים שאמר אביגדור ליברמן, אני לא חושב שישנו עכשיו את שיטת הממשל, אבל אולי אפשר להעביר חקיקת בזק לחובת הצבעה. ואז נקבל סוף סוף תשובה להמון שאלות, ובעיקר שאלה אחת, איפה העם?
כי יש כאלה שיגידו, אז היו אחוזי הצבעה נמוכים בימין, אז השמאל מרכז הצליחו לאזן וכו'. אני רוצה לקבל תשובה אמיתית, 100% הצבעה, או ככל שניתן קרוב לשם, מה העם רוצה? אני בהחלט בעד איזשהו מהלך שיעודד הצבעה, אם זה בשיטת חובת הצבעה או בכל מיני דרכים אחרות, זה בהחלט מהלך נכון שאחוז ההצבעה יהיה גבוה. דרך אגב, ראש הממשלה פעל במיוחד כדי שאחוז ההצבעה יהיה נמוך במגזר הערבי למשל, זה פעולה מכוונת של ראש ממשלה נגד הצבעה של האזרחים שלו. עכשיו, בקשר למה שאמרת מקודם, לגבי האחדות, אז קודם כל, רוב העם לא רצה אחדות, זה לא נכון להגיד את זה, ולגבי ה-61, היה אפשרות לגנץ להרכיב ממשלה, אם היה לו טיפה אומץ, הוא יכול היה להציג ממשלה, להגיד, אני מקים ממשלה, מי שרוצה שיצטרף אליי אחר כך, אם זה היה עובר, הוא היה ראש ממשלה, היה סוף סוף מוציא את ראש הממשלה המושחת מבלפור, ואם לא, לפחות כן, הוא היה מנסה, אבל הוא לא ניסה אפילו. צריך להודות ביושר שיש בעיה אינהרנטית לגוש ההופכי לנתניהו, מכיוון שגם יש לו 65 מנדטים, או מעט פחות מזה, אבל יותר מ-55, זה גוש לא אחיד, זה גוש לא הומוגני. נכון. כי יש לך את ליברמן ואת הערבים בצד אחד, ויש לך את כחול לבן, שכמו שאתה רואה גם בינם לבין עצמם, מבולבלים. איך אומר גנץ בשיחות סגורות, בגלל יועז וצביקה אין לו ראש ממשלה עכשיו. או בגלל הפיד. אבל אפשר, חייבים להגיד בכנות, גם הגוש השני, עם כל מה שמנסים להגיד, הוא לא הומוגני. אני ראיתי אתמול אחדות. זה אחדות. אם להגיד שחברי כנסת מהליכוד, כמו שרון אסקל ויואב קיש, שרן אסקל ויואב קיש, הם זהים לליצמן ולסמוטריץ', אז זה קצת בעיה. בוא נגיד, גם שם אין אחדות, זה אחדות מזויפת. וכן, אפשר להקים ממשלה. רבין הצליח להרכיב ממשלה, גם עם ש"ס מצד אחד, גם עם מרצ מצד השני, וגם בשלב מסוים זה הייתה ממשלת מיעוט. לא קרה שום דבר. פשוט לרבין היה אולי את האומץ של גנץ אין, כי רבין היה מנהיג. והוא בחר לעשות דברים שהוא ראה לנכון, גם אם הם לא היו פופולריים באותה נקודת זמן. וזה אולי מה שחסר לגנץ, וחבל שאנחנו נגרים ללכת בחירות שלישית, בגלל שכחול לבן אין לה את האומץ המינימלי בשביל לשנות את המציאות פה, בשביל להביא לממשלת תיקון שהייתה חיונית למדינת ישראל. אומץ הוגה, אולי גם לשבת עם נתניהו, שממילא יהיה ראש ממשלה לעוד חצי שנה, אז מה זה משנה 8 חודשים או שנה ברוטציה? תראה, אני חושב שהוא צודק בכך שגנץ באמת לא היה לו אומץ, רק שאני לא בטוח שהאומץ הנדרש היה להקים ממשלה על 44 מנדטים, אלא האומץ שלא היה לו זה באמת להיפרד מלפיד לדרכו לשלום, לומר לו תודה לך על השירות שעשית למדינת ישראל עד כה. אני מעדיף את טובת המדינה, גם אם המשמעות שלה היא עכשיו פרידה זמנית מיש עתיד, וחברה לגוש האיום והנורא שאנחנו חלק ממנו, בית יהודי וחרדים, שאומנם אנחנו בפי ליברמן אנטי ציונים, אבל כמפי שמשרת במילואים וכאחד שמשרת במדינת ישראל יחד עם משפחתי, אני חושב שאני לא ציוני פחות, לא פחות ציוני. לא, אני חלק מהגוש החרדי דתי, אני לא חלק מגוש לא ציוני. אני חושב ציוני, אני חושב גם אתה ציוני, ואני רק רוצה לומר לך דבר אחד חשוב מאוד, השיח, השיח בחברה הישראלית. אם אנחנו נמשיך בדרך הזאת, הסכנה הגדולה יותר, יותר מאיראן ויותר מחיזבאללה, זה השיח בחברה הישראלית. יש עוד הרבה זמן לדבר כאן באולפן, בואו נפנה אליך, אורחנו על הקו, חבר הכנסת יעקב אשר, מיהדות התורה, שלום. שלום ובוקר טוב. מי ששמע את קולך, אגב, זוכר אותך משידורי הרדיו של יהדות התורה בבחירות האחרונות, אגב, אתה תמשיך לככב בהם עם קולך הרדיופוני. אם ניקלה לבחירות? תשמע, זה מזכיר לי, אתה יודע, כאילו, שנמצאים באיזה לוויה המונית, ואז בא מי של השני ומצמע, החליפה שלך ממש יפה. מדינת ישראל נמצאת בכאוס, כאוס שלטוני, בהקפאה של כל פעילות, אנשים סובלים בגלל חוסר הפעילות של המדינה והממשלה, ואנחנו מתעסקים עם גחמות של מטורף אחד שעומד ומדליק את המדינה ומשסה אחד בשני וקוראים לכך שלא תהיה אחדות, תוך כדי שהוא צועק, אני רוצה שתהיה אחדות. לא יודע, כאוס, פשוט כאוס. כן, יש לי פה קריאות ביניים לטובתך מהקהל, אומרים שהיית ראש עיר בבני ברק ואתה מכיר את המורכבות. אבל אני רוצה לשאול אותך, תראה, הדברים של ליברמן ברור שהם לכל הפחות מגונים, כן, והיטבת להגדיר זאת, אבל אני תוהה כאן, האם אתה ציוני, והאם יש משמעות בכלל להאם החרדים הם ציונים? בוא תגיד לי במה אני לא ציוני. אני לא יודע, אני שואל בהגדרה עצמית. לא, אני לא מאשים אותך בהיעדר ציונות. בא בן אדם אחד שכן יודע, שקוראים לו אביגדור ליברמן, והוא מכניס אותנו לתוך חבילה, ולוקח גם, אתה יודע מה, את הציבור הדתי הלאומי, והופך אותו למשיחי.
אז זה פשוט לא יודע, אין מילים להגיד, ואני פשוט לא מצליח להבין איך התקשורת עומדת ונותנת לאיש הזה שכולם מכירים את השיח שלו ואת צורת ההתנהלות שלו במשך כל השנים, לעמוד ולהטל במדינה שלמה ככה. לא נגיע לשום מקום עם המצב הזה שהוא עומד באמצע ומהטל בכולם. לבוא ולהפוך ציבור שלם לגייס חמישי, לבוא ולעשות איזושהי השוואה שכביכול החרדים והערבים הם באותה אג'נדה, כשמדובר לא על ערבים, אלא מדובר על אותם אנשים שמייצגים את הציבור הערבי, שיש טענות עליהם שמשתפים פעולה עם מחבלים או עם דברים כאלה לטעמם של מי שאומר את זה. זאת אומרת שהופכים את הציבור החרדי לציבור שבעצם עושה פיגועים במדינת ישראל, הוא מעודד פיגועים במדינת ישראל, כשאתה רואה את אנשי זקה ואת אנשי הצלה, ולהגיד, זה פשוט, אני אומר לך, אין מילים, איך אמרת, הקול העמוק שלי, גם בקול העמוק שלי, אין לי מה לומר על הדבר הזה. אתה יודע, פרסה אחת, אולי צריך להקיא את האיש הזה מהציבוריות הישראלית, פשוט להקיא אותו. יושב ושורף מדינה שלמה, משחק עם מדינה שלמה, כאילו ילד קטן שבנו, נתנו לו לגו, בונה ממשלה, מוריד ממשלה, פעם אחר פעם, ומדינה שלמה תקועה בשביל כחמות של אדם אימפריאליסט כזה, אין שום מילה אחרת, יודע, כלומר, אתה יודע, לא שמה שאני אומר מצדיק את הדברים של ליברמן, אבל, וזה גם לא קשור ליהדות התורה, אלא אנשים אחרים בגוש הזה של ה-55, יצאו לו אחת נגד אוכלוסיות, ואפילו ראש הממשלה, נכון שהוא התנצל, ונכון שתמיד מוכנה הודעת התנצלות. ואני גם יודע שראש הממשלה משתמש בזה כטריקים פוליטיים, ולא חלילה כוונותיו אמיתיות. אבל עדיין, כשהם מדברים לפני 20 שנה על שמאלנים של חומה זה להיות יהודים, וערבים נעים בכמויות, לא נוערים חלילה, נעים בכמויות. הרי אתה יודע שהשימוש הזה במערכת הפוליטית, הוא לצערנו כבר הפך ללגיטימי גם במחנה הרחב שאתה משתייך אליו. אז למה דווקא להתאפל לליברמן? בדיוק הזה. הרי מה הוא טען אתמול? אם אתה זוכר, מי כיכב אצלו במסיבת עיתונאים אתמול? גפני וטיבי, נכון? מה הוא בעצם מתלבש על גפני? כי גפני ראה בימים האחרונים שמדברים על הממשלה, על ערבים וכו' וכו'. וכשהוא פתח את ישיבת הכספים, הוא דיבר על זה שהוא מערכת יחסים טובה עם הציבור הערבי. הוא חושב שיש להם זכויות. הוא חבר של אחמד טיבי. אז מה הוא חבר? זאת אומרת שהוא חבר של החמאס? זאת אומרת שהחרדים הפכו להיות חלק מהזרוע הצבאית של החמאס. האיש הזה יושב בזורי השנאה, מעוות את המוח לאנשים, לוקח עולים חדשים מרוסיה ומכניס בהם שנאה נגד אנשים אחרים. ובסדר, יש בעיות בציבורות הישראלית. בעצם... נכון, לא תמיד אנחנו אוהבים את ההתבטאויות נגד ציבורים כאלה ואחרים, כי אנחנו גם מרגישים את זה על עצמנו. אבל הדברים האלה, פשוט, מה הוא דיבר? הוא דיבר על גפני וטיבי, הוא הפך אותם את שניהם לחלק מהנהלת החמאס. אז אם לרגע לשים את ליברמן בצד, איזה אסון נגרע היה כבר בעולם? בוא, אני רוצה לעצור אותך. נו. אם אנחנו שמים עכשיו את ליברמן בהקפאה בצד למשך חודשיים, אני אומר לך, יש ממשלה, תהיה ממשלת אחדות. האיש גם חיבל בממשלת האחדות בזה שהוא שיחק בין גנץ לנתניהו ולתן השטיות. כן, שמענו את דרי אומר את זה גם. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. באופן תיאורטי, כי נדמה לי שזה מעניין ציבורים מאוד גדולים. מה נגרע בעולם אם אתם הייתם חוברים לממשלה שנתמכת בצורה כלשהי, או לפחות לא מופרט, בידי המפלגות הערביות, והייתם הרשימה המשותפת, והייתם דואגים למה שבאמת, ואני לא אומר את זה בציניות, אתם מאוד חזקים בו, במובן של רווחה, במובן של דאגה לציבורים מוחלשים. אתה חושב שזה לא היה עובר? זאת אומרת, זה עד כדי כך אסון לאומי, כמו שאמר נתניהו? תראה, אבל אתה מדבר עם אנשים שחברים במפלגה שלא מחליפה את דעותיה. אנחנו נמצאים באיזשהו ברית היסטורית כזאת או אחרת, עם הליכוד, ולא לחינם, בגלל שהציבור הליכודי הוא ציבור מסורתי, הוא ציבור שדי מתחבר, למרות עם הבדלי גישות כאלה ואחרים, אנחנו הולכים איתו, אנחנו לא אנשים בוגדניים שכל יום קופצים ממקום למקום. אנחנו לא פוסלים אף אחד, אנחנו גם לא פוסלים אף אחד, אנחנו לא יושבים ומנסים לעשות, לעבור מצד לצד. אתה יודע שזה נכון רק ל-20 השנים האחרונות, אתה זוכר את שנות ה-80 העליזות שבהם היה את הפתגם שאולי חלילה תראו אותו לגנותכם, אבל דובר על מה שמערך נותן, אני נותן יותר, אפרופו הליכוד ושפירה המנוח. אתה זוכר שזה הפך כבר לפולקלור אז, יכול להיות שב-20 השנים האחרונות אתה צודק לגמרי, אבל זה לא תמיד היה. זה לא 20, זה יותר מ-20, אבל זה גם לא תמיד היה, וזה גם לא אומר שזה תמיד יהיה. אבל יש איזשהו קו מסוים שאנחנו נמצאים בו. אנחנו לא מחליפים אותו כל דקה כמו נעליים.
אנחנו הולכים בקו מסוים, אנחנו עם גוש מסוים, רק אני אומר דבר אחד, המבחן האמיתי, לראות אם אפשר לעשות לנרמל קצת את, את, את המדינה, זה בממשלת אחדות. אני חושב שהיום רוב העם רוצה ממשלת אחדות, ואני חושב שזה גם אפשרי. ואנחנו תומכים גדולים בזה, שיהיה גם מצד אחד אנשי הליכוד, וגם מצד שני אנשים של כחול לבן, ואולי אפילו אנשים מסיעות אחרות כמו מרץ ואחרים, שאיתם אנחנו יודעים להתווכח, ויודעים לריב, אבל גם יודעים לחיות ולא לפסול אחד את השני. אנחנו איבדנו את הנורמליות. איבדנו את הנורמליות, ואני אומר לך, אמרתי את זה מקודם בשידור במקום אחר, ואני אומר את זה שוב גם עכשיו. אם ליברמן היה קיים במפלגה שיושבת ככה על אמצע המערכת הפוליטית כביכול, בתקופה של שמיר ופרס, היה כאוס גם אז, לא היה ממשלת אחדות. לא הייתה ממשלת אחדות. אז הבינו שיש שתי גושים, שיש גוש שמאל מרכז ויש גוש ימין מרכז. שמיר הוא ראש הגוש הזה, זה הראש, ראש הגוש הזה. ישבו, עשו הסכם, התחילו לצעות קדימה. היום כולם נגד כולם. יושב בן אדם ומבהיר אש כל היום אחד נגד השני. לצערי נגמר לנו הזמן, אבל תודה שדיברת איתנו הבוקר. בבקשה, שיהיה יום טוב. יום טוב. להגיב למה שהוא אמר. קודם כל, בקשר בכלל לשיתוף פעולה עם החרדים, אני וחברה במודיעין חופשית, אנחנו נלחמים בהדתה ובכפייה דתית במודיעין, אבל אני אומר את זה גם בקובע שלי בתוך המחנה הדמוקרטי, מי שעושה את ההדתה ומי שהרבה יותר קיצוני והרבה יותר בעייתי, משים לזה דווקא לא החרדים, זה דווקא מה שקוראים לזה היום הציונית הדתית, שהלכה הרבה יותר לקיצון, זה סמוטריץ', וזה גם בנט, וזה גם בנט עם ההדתה שלו במשרד החינוך, וההדתה דרך אגב שהתחיל אותה שי פירון עוד מטעם יש עתיד, אז שם התחילה ההדתה, הרבה יותר מהחרדים, החרדים אפשר להסתדר, אם הם היו רוצים להשתתף בממשלה של תיקון לאומי, אפשר היה לעשות את זה. דודי. בתנאים מסוימים אפשר היה לעשות את זה. לשמחתי הרבה, הטענה הזאת שמשמיע חברים מודיעין, ואני מכבד אותו, היא טענה שחושבים 2% מהעם, ושאר 98% לא מצביע למחנה הדמוקרטי, כי מבינים שהציונות הדתית היא קו מחבר, היא קו שיודע לחבר בין גוונים שונים בעם. שירתי כמפקד צנחנים, למדתי בבין תחומי בהרצליה. לא הלכתי, אבל אתם לא הלכתי במרכז הבין תחומי בהרצליה, לא הלכתי ככה. אנחנו שמחים להיות חלק בלתי נפרד, מוביל, משולב בחברה הישראלית, ורואים את הכל עין בעין עם הקונסנזוס הישראלי, ולכן... תגיד, אבל דבר רק הייתה קצנה מטעם המנהיגים של הציונות הדתית. כל הנושא של שירת נשים והפרדה מגדרית. יתרה מכך, גם בצלאל סמוטריץ', ברגע שהוא נהיה שר התחבורה, הוא כבר התחיל לדבר בצורה שונה, גם ביחס לתחבורה הציבורית, כי אנחנו מבינים שגבולות הכוח, רגע, שגבולות הכוח, גבולות הכוח שלנו, הם כאלה שרק אם אנחנו נעבוד בשיתוף אולי עם החברה הישראלית, נוכל להגיע ליעדים טובים. אני לא אומר שהוא מהם לנקום בערים שבאופן ככה וולונטרי עושות תחבורה ציבורית בשבת, ושאלת השאלה, האם נקמה זה השיח שאתה מדבר עליו? אני לא שמעתי את הביטוי נקמה, בטח לא ממנו, ואני שומע אותו הרבה מאוד, ולהפך, אני שומע דברים אחרים ממנו, ומה שאני כן שומע ממנו, זה שהוא קם בבוקר והולך שם בלילה עם דאגה לנתיבי התחבורה הציבורית, דואג לקידום הרשות התעופה, נמלי הים ורכבת ישראל, שמשרתים את כל החברה הישראלית. אני רוצה אבל לגשת איתך לנקודה אחרת, דודי, תראה, דיבר כאן יעקב אשר, ובאמת יש הרבה מאוד אנשים שמנסים לסייע במסרים מאחדים, ועדיין נדמה שגוש ה-55 עובד בשביל אדם ולא בשביל רעיון. ככה זה נדמה, כי אחרת, היה הגוש מתכנס, ואומר, בואו נבחר לנו מנהיג אחד של N65 נגדו, ואולי אז יהיו דברים אחרים. עכשיו, אתה רואה את הסדקים האלה בליכוד, פתאום זה יואב קיש כזה. אנחנו שומעים אתמול... סליחה? גדעון סער. גדעון סער, בגדעון סער בינתיים, כאילו, מאחורי מקורבים, אבל ייתכן שזה יקרה. ואני שואל את עצמי רבה, כרי, כאילו אומרים שכחול לבן לא דמוקרטית, בגלל שאין שם בחירות, בסדר, נכון, זה עובדתית, זה נכון. ודברים נוספים. יש עתיד, ודאי. יש עתיד, וכל הדברים האלה. נכון. אז הליכוד מתקרב בצעדי ענק. עכשיו, אתה לא ליכוד. אבל השאלה אם בתור איש, שבסוף מנהיג הליכוד יהיה המנהיג שלך, כי אני לא רואה אתכם כרגע עוברים ל-30 מנדטים. אם לא הגיע הזמן. שלושה דברים. אחד, יש דמוקרטיה בישראל, שאנחנו כן מאמינים בה, למרות שהיא מוכחת עכשיו כשיטה לא כל כך מוצלחת, אנחנו כבר כמעט שנה, בגלל הדמוקרטיה, אנחנו עכשיו מסתבכים אחד עם עצמנו, אבל אתה יודע, עדיין אני מאמין בשיטה הזו, כי היא הפחות גרועה. היא הפחות גרועה, וזה ידוע, זה אחד. וחלק מזה, זה שיח דמוקרטי פנים-מפלגתי, בבית יהודי יש פריימריז, גם בליכוד זה אחד. שנית, אני רוצה לומר לך שיש פה התגוננות סביב מנהיג, לאו דווקא בגלל איכותו, אלא בגלל שאנחנו מרגישים שהוא תחת מתקפה, שבאמת אתה צודק, שבתקופה
בתקופה האחרונה, בתקופה האחרונה, היא הולכת ומועצמת, זה הדבר השני. רגע, הדבר השלישי, שנייה, הדבר השלישי והאחרון, אנחנו קרוב לשנה בסערה. אי אפשר בזמן סערה להצליח לייצר גם סערה פנימית וגם להתמודד עם הסערה החיצונית. אנחנו כבר כמעט שנה בסערה הזאת, ולכן היציבות של לפחות ראש המחנה הלאומי הוא בנימין נתניהו. אוקיי, נותן גלעד, אני חוזר אליך, אני רוצה, אבל קודם לדבר איתך, חבר הכנסת אלכס קושניר מישראל ביתנו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אומר יעקב אשר, והוא גם לא היחיד, אבל הוא ספציפית אמר את זה לפני שניות אחדות כאן, אביגדור ליברמן הוא אדם מטורף, צריך להקיע אותו מהפוליטיקה הישראלית, גם אם הוא היה כאן ב-84 אצל פרס ושמיר, היה כאוס, הוא זה שגורם לכאוס מוחלט. מה אתה אומר? אז יעקב אשר אומר, אתה יודע, בסך הכל מה אמרנו? אמרנו את העובדות, אמרנו שהמפלגות החרדיות הן מפלגות אנטי-ציוניות. ואגב, אני לא חושב שהם מתכחשים לזה, כי עובדה שהם לא מוכנים להתמנות לשרים בממשלה ציונית. ואם תלך רגע להיסטוריה, אתה תראה שדגל התורה, שהוא חלק מיהדות התורה, הוקמה בתחילת המאה הקודמת כמחאה לתנועה ציונית חילונית. ולכן אני לא רואה שום בעיה לבוא ולהגיד שהם אנטי-ציונים, כי הם באמת כאלה. וחוץ מזה, השיתוף פעולה שלהם עם המפלגות הערביות, גם זה לא סוד. אנחנו רואים את זה בוועדות כספים, רואים בהצבעות, על כל מיני חוקים שהם עושים יד ביד והולכים ביחד. ולכן אני לא רואה שום דבר שאמור היה לפגוע כל כך במפלגות החרדיות. בסך הכל אמרנו את האמת. עכשיו, לגבי הממשלה, אנחנו במשך כל התקופה הזאת ניסינו להושיב את שני האנשים האלה, בני גנץ ובנימין נתניהו ביחד, כדי שיוכלו להקים ממשלה. ואגב, אתמול שמעתי את שני מנהיגים, אחד אומר בולס בשולחן ועשה ומתן בלי תנאים, השני אומר רק אחדות, אבל משום מה הם איכשהו לא נפגשים. והשאלה היא למה? זאת אומרת, יש פה שתי מפלגות, אחת 33 מנדטים, השנייה 32 מנדטים, והם לא מצליחים להסתדר. ולכן, אתה יודע, בסופו של דבר אני מקווה שיש עוד 21 ימים. ושתי מפלגות, כחול לבן והליכוד, יוכלו באמת לשבת ולהקים ממשלה. לדעתי, גם אוזן שאינה חמושה במכשירי הגברה, יכולה הייתה להבין מהדברים שאמרת מול ליברמן, שהוא אמנם מכניס את כחול לבן לקלחת כדי ככה להיראות יותר טוב, אבל בעצם את עיקר האשמות הוא תלה בנתניהו. שמע, אני חושב שליברמן אמר אתמול בצורה מאוד מאוד מפורשת, ששני מנהיגים אשמים בזה שאין לנו אחדות. למה? כי אחד נתלה על הבלוק שלו, והשני, בגלל הגחמות האישיות וכל מיני סיבות נוספות, לא היה יכול להסכים למתווה הנשיא. אבל הסיפור הוא בעיקר הגוש. שנייה. ולכן שני הצדדים אשמים באותה מידה. יותר מזה, אני חייב להזכיר לך שמפלגת כחול לבן ניהלה מסע ומתן גם מול המפלגות החרדיות, וגם היא הייתה מוכנה להציע להן חצי מלכות, רק כדי להקים ממשלה. ולכן היחידים שבאמת דחפנו לממשלת אחדות היינו אנחנו. טוב, נמתין ונראה. לאן זה הולך ב-21 הימים האלה? מה אתם מתכוונים לעשות? אנחנו מקווים מאוד שתקום פה ממשלת אחדות. אנחנו פרסמנו מתווה שלנו להקמת הממשלה שכולל 4 סעיפים. השלב הראשון זה קווי היסוד, השלב השני זה מתווה הנשיא, השלב השלישי זה תקציב ותרש כפול לצהר, ובשלב הרביעי מי שמוכן להצטרף לקווי היסוד האלה ולתקציב המאושר יכול. אם שתי המפלגות, כחול לבן והליכוד, צריכות אותנו כדי שנתווך והם יוכלו להקים ממשלה, אנחנו מוכנים. במידה והם יצליחו להקים ממשלה בלעדינו, אנחנו ניתן להם את 8 הקולות שלנו בחינם, נתמוך מבחוץ, כי מה שחשוב כרגע זה להקים ממשלה. אני מבין אגב שלקראת הבחירות הקרובות יהיה פריימריז לרשות ישראל ביתנו, נכון? כמו ביש עתיד. שום דבר. כל בסדר. לא, פריימריז לרשות ישראל ביתנו אמרתי, אבל זה כנראה בעולם אחר. טוב, קודם שבליכוד יעשו, נכון? ככה זה. תשמע, כל מפלגה מתנהלת בפנים, איך שהיא חושבת לנכון. אנחנו לא מתערבים במה שקורה במפלגות אחרות, וגם אין שום סיבה שיתערבו במה שקורה אצלנו. חבר הכנסת אלכס קושניר, תודה רבה. תודה רבה, עידן. כן, גלעד. טוב, אני חייב לציין גם, ישראל ביתנו, בכלל ליברמן, ההתבטאויות שלו, גם נגד ערבים מצד אחד וגם נגד חרדים, זה התבטאויות לא מקובלות, וזה שנתניהו תקף אותו על זה, ואמר שכולם לגיטימיים, זה בכלל אבסורד, אחרי שביבי בעצמו הסית נגד האוכלוסייה הערבית, נגד 20% מהמדינה, זה בכלל אבסורד. אבל ליברמן גם בכלל, זה משחק תחפושות, בגלל שליברמן שיתף פעולה עם הדרישות של המפלגות החרדיות, והסמוטריצ'ים והבנטים, שיתף לאורך כל השנים. עכשיו מתאים לו ונוח לו, הוא לא קידם שום דבר בתחום תחבורה ציבורית בשבת, ניסויים אזרחיים, גיור, שום דבר הוא לא קידם לאורך כל כך הרבה שנים בפוליטיקה, בתפקידים כל כך בכירים, שזה אבסורד. אבל מה שכן, בכלל, כל הנושא הזה שאנחנו מדברים פה על אחדות,
זה אחדות מזויפת וזה עצוב, שכל מה שאומרים פה זה כאילו הוויכוח בין נתניהו לבין גנץ, כאשר צריך גם לשים את העמדות האמיתיות. מלבד זה שיש ראש ממשלה מושחת, שאסור לרגע אפילו לנהל אותו מסר מתן, עצם זה שלא מעלים נושאים מדיניים על הפרק, עצם זה שגנץ לא מעלה נושא מדיני להתקדם איזשהו פתרון מפלסטינים שלא ניתקע פה במדינה דולומית. אבל, דודי. רק המחנה הדמוקרטי מדברים על זה. כל המערכת הפוליטית השתתקה, אף אחד לא מדבר, אפילו הימין הצניע את הנושאים האלה כדי לאפשר ממשלת ימין. אני חייב להגיד לך משהו, אני חייב להגיד לך משהו, גילה, תראה. אתם הייתם יכולים באמת להצטער יחידים שמדברים על עניינים מדיניים, אלמלא היו בורחים גם לכם אמירות הזויות. אני הרי זוכר, לפני הבחירות האחרונות, תמר זנדברג מדברת על רמת הגולן כבסיס למסע ומתן, שאם יש איזשהו קונצנזוס ישראלי, זה לא לגעת בזה. אז למשל, למשל. אם אתה מדבר על רמת הגולן, דרך אגב, אסור לשכוח שנתניהו בעצמו ניהל ב-98 באמצעות לאודר, לא חשוב, הוא ניהל מסע ומתן להחזיר את כל רמת הגולן, הוויכוח היה על כמה מאות מטרים. אז כרגע זה לא רלוונטי, המציאות מאוד שונה, אבל אם דרך אגב, אם היה הסכם, אני לא יודע מה היה הסכם. כל בוקר שאולי נזכיר להם את הנאצים זה כבר טוב. תן לי להשלים במשפט. תשלים, אתה כבר... אם היה... לא, רגע, אבל היא עוד מעט בורחת. העניין הוא שכזה דבר, קשה לדעת, כרגע זה לא רלוונטי, אבל יכול להיות שאם היה הסכם אז, יכול להיות שסוריה היום הייתה סוריה אחרת. אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת, אין דבר כזה what if, אי אפשר לדעת. כרגע זה לא עומד על הפרק. כרגע מה שעומד על הפרק זה שאם לא נתקדם עם הפלסטינים, נגיע למצב של מדינה דולומית. או מדינה יהודית, או מדינה דמוקרטית, אתה צריך להחליט. נקודה. אבסורד. כן. עושים על קריאה גם. בבקשה. אני חושב שקודם כל, כל בוקר שהמחנה הדמוקרטי לא קם, וזה מזכיר לו את הנאצים, זה כבר טוב, כי האמירות שקשות מבחינתי במחנה הדמוקרטי, שהם לא פחות קיצוניים, הם לא פחות קיצוניים מליברמן, זה דעתי, אבל אני רוצה לומר לך שבאמת רעיון האבאים הזה שפעם היה למסור את הגולן, או לצאת מיהודה ושומרון, היום לשמחתי הרבה, מדינת ישראל לא מאמינה בו, אפילו כחול לבן, שמצגת היום את המרכז שמאל, כבר לא מאמינה בו, וקוראת לסיפוח בקעת הירדן. אני מקווה שהפוליטיקאים של כחול לבן לפחות יהיו קצת ישרים, כדי לעמוד בדבריהם כפי שהם אמרו במסע ומתן הזה, ולפני כן אתה יודע שאצלי באלון מורה יש שלטים של בני גנץ מרוח על קירות הלוחות המודעות, אנחנו נחיל את הריבונות על בקעת הירדן, עם פרצופו יפה של בני גנץ, באמת מרשים. אני רוצה לראות אותו עומד היום, אומר את אותו דבר מול המצלמות, אנחנו גם עכשיו, לא בזמן מסע ומתן פוליטי שמנסים להביא את בנט ושקד לתוכנו, אנחנו עומדים מאחורי העמדה הזאת, מסופק. בוא נדבר איתך, חבר הכנסת גדי יברקן מכחול לבן, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, נו, אז בני גנץ יגיד, בעבור ממשלה יש לספח את בקעת הירדן עכשיו? תסתכלו אחורה מה אמרנו בקמפיין של הבחירות שלנו, אפילו הרביעייה תראו בבקעת הירדן. ועברנו שבקעת הירדן היא גבולה המזרחי של מדינת ישראל. אנחנו לא צריכים לניהול מסע ומתן קואליציוני בכלל להגיד את זה. אז אני מציע לכל האנשים שיפסיקו להיות דמגוגים ולהקשיב למה שאנחנו אמרנו עוד לפני הבחירות. בוא נדבר לרגע על מה שמתוכנן עכשיו. בשיחות סגורות אומר בני גנץ שבגלל יועז וצביקה, שהם חברי המפלגה שלך, תלם, אין לו ממשלה והוא לא ראש ממשלה עכשיו. האם אתה חש איזושהי אשמה מסוימת? שטויות. אני חושב שכחול לבן היא סיעה אחת גדולה, מפלגה גדולה, מחוברת, בניגוד לכל התרחישים שכל שני וחמישים מנסים להדביק לנו. בכחול לבן התקבלה החלטה כי נתניהו תרפד את ממשלת האחדות. הוא הדיף ממשלת חסינות אישית ולא ממשלה רחבה לאומית שיכולה לדאוג לאינטרסים של האזרחים באמת. וכל הספקולציות לנסות להאשים אותנו, את חברי הכנסת של תלם, הוא ממש... אתם מנעתם ממשלת מיעוט. מה? אתם, לפחות לפי מה שמיוחס לכם, מנעתם ממשלת מיעוט. אנחנו כל הזמן חתרנו להקמת ממשלת אחדות עם הליכוד, וראש הממשלה נתניהו החליט... שכל מה שחשוב במדינת ישראל כרגע זה נתניהו. זה לא המדינה, זה כולם יודעים את זה. ואני חושב שגם אתם העיתונאים יודעים את זה. ואין צורך להמשיך לשתף פעולה עם קמפיין הליכוד שהתחיל מיד עם תום הבחירות בפעם הקודמת. נתניהו הגיע כאשר לקח 55 חברי כנסת שנבחרו בכדי לייצג, והפך אותם לבלוק של... בלוק עם בונים בניינים וגדרות, לא חוסמים ממשלה. חבר הכנסת גדי יברקן מכחול לבן, תודה. תודה רבה לכם. אני חייב לציין בקשור המשמע, בוודאי, בוודאי שטלם ויועז הנדל וצביקה האוזר, בוודאי שהם אשמים בזה.
בכלל ההפחדה, הם פשוט נפלו לפח שנתניהו תמן להם. הרי נתניהו בעצמו, אחרי הבחירות הקודמות במאי, הוא ניסה להשתמש בחברי הכנסת הערבים, לא רק כדי להעביר מבקר מדינה, ולא רק כדי לפזר את הכנסת, הוא אפילו ניסה לשכנע אותם בתמורה לכל מיני הטבות, להימנע בהצבעה ולאפשר את ממשלת השישים שהוא רצה להקים. זה אפילו עלה, ודעתו, אין ספק שאם היה לו גם היום איזושהי אופציה להקים ממשלה בתמיכה של חברי הכנסת הערבים, הוא לא היה מאסס לרגע. הוא לא היה מאסס לרגע. זה פשוט אבסורד שפוסלים 20% מהצחי המדינה שלא יכולים אפילו לתמוך. הרי מה זה ממשלת מיעוט? מה זה ממשלת מיעוט? ממשלה הרי שהקימו אותה בכל קונסטלציה, אי אפשר להפיל אותה, אלא בהצבעת אי אמון קונסטרוקטיבית 61 חברי כנסת. אז מה הם רוצים להגיד? שאם גנץ יאלץ לתת למבצע צבאי, אז הליכוד יפיל אותו באי אמון יחד עם חברי כנסת הערבים? מה, הליכוד יחסום, מה, הליכוד לא יהיה אופוזיציה הגונה, אופוזיציה קונסטרוקטיבית? מה, מה הם רוצים להגיד בזה? אי אפשר להשים את חבר הכנסת גדי אברקו, הוא מסכן. הוא בסופו של יום ליכודניק, שבא מהליכוד, ויושב באותה מפלגה יחד עם אופר שלח שבא מחדש. בסופו של דבר המפלגה הזו, המשימה המרכזית שלה, זה רק לא ביבי. רק לא נתניהו. ולכן, זו המשימה עכשיו, מאוד לגיטימית. זה הדבר היחיד שהקים את הדבר אחרי עשור של אותו אדם. מאוד לגיטימית, אבל בואו נגיד את האמת. אל תצחקו להיות המפלגת לא ימין, לא שמאל, גם לא מרכז, תגידו את האמת. רק לא ביבי. אני ליכודניק, חבר הכנסת גדי אברקו, שבאתי מהליכוד עם יועז הנדל וצביקה האוזר, יושב יחד עם אופר שלח, מהמחנה דמוקרטי, מרץ לא חשוב מה, ואנחנו רוצים להפיל את ביבי, זכותך. אבל אל תעטוף את זה בהצטלות אידיאולוגיות כאלה ואחרות, ערכים וכדומה. הרי אם כחול לבן היו יכולים לשבת במפלגה, בממשלה יחד עם נתניהו. כשנתניהו מספר 2, אז הם היו עושים את זה עם כתב אישום ועם החרדים והכל בסדר. רק שגנץ לא קיבל את האפשרות להיות ראשון, נכון? אז זה הכל, אז בואו לא נעטוף את המשחקים האלה. טוב, חברים, אני רוצה ככה, לפני שאנחנו מתקרבים לסיכום, הימור או הערכה שלכם, האם יואב קיש, מה ששמענו ממנו הבוקר, וגדעון סער, מה שמיוחס לו, למרות שלא שמענו אותו בקולו, האם אנחנו הולכים לקראת פריימריז בליכוד? אתם אמנם לא חברי ליכוד, אבל בטח יש לכם ערכה מושכלת. ואם כן, האם יכול להיות שנתניהו יפסיד, או שאין סיכוי, אלא לפחות תהיה מעניין קצת? ברור ש... אתה רוצה לשאול? קשה לדעת מה יהיה, מי ינצח, אבל מה שכן בטוח זה שאם היום, אם עכשיו בנקודת זמן הזאת, גדעון סער שלדעתי, לטעמי הוא הרבה יותר ימינה מביבי, למעשה ביבי הוא הכי שמאל בליכוד כרגע, אם היום הוא ומתנגדים אחרים לנתניהו לא לוקחים עכשיו את ההזדמנות כדי להתמודד מולו ולנסות לפחות לקרוא תיגר על ראש ממשלה, שלא רק נתון תחת חקירות, עוד שנייה כתב אישום, יכול להיות שהיום כבר כתב אישום, אם הם נותנים לזה הכשר ושותקים וסותמים את הפה, בניגוד למה שהם אמרו נגד ביבי, אז באמת, כדאי שהם יזוזו הצד, כדאי שיסיימו את תפקידם הפוליטי אולי. מי ינצח לדמות כזאת? ברור שביבי יוציא את כל הכלים הכי מלוכלכים כדי להישאר יושב ראש הליכוד ולהישאר ראש הממשלה, כי זה הכלי היחיד שלו כדי להחמק מהדין. לא הייתי רץ לשפשף את חרבות הפריימריז בליכוד, כי אריה דרעי לא סתם, לדעתי, החליט אתמול להיכנס לעובי הקורה, ומניסיונו של אריה דרעי, יש עוד סיכוי שב-21 יום הקרובים אנחנו נופתע לגלות שאת חבר הכנסת גדי אברקו יחד עם החבר'ה מגנץ נכנסים לממשלה. אז קודם כל לא הייתי רץ עכשיו להדפיס את הפליירים של גדעון סער. כלומר, לפרק את כחול לבן, זה מה שדרעי ירצה? ואז הם גם סיימו את הפליירים. בוא תראה, נכון, מאוד יכול להיות שכן, זה אחד. אבל שתיים, ברור לי שאם נתניהו שומע אותי ורוצה לקבל עצה טובה, הוא צריך ללכת לפריימריז לראשות הליכוד. ברור שעדיף לרוץ אחרי שקיבלת את אמון הציבור שלך, הפנימי, בתוך הליכוד, ולא פעם שלישית על בסיס אותה רוטינה. אני חושב שגם יהיה לזה גיבוי מתוך המפלגה שלו. השאלה באמת, אם יש מישהו שיעז בפומבי לצאת ולקרוא תיגר, זה נשמע. לא, גדעון סער כבר כתב אני מוכן, וגם אמר אני מוכן, וגם עובד על זה שאני מוכן, ולדעתי הוא באמת מוכן. הוא באמת כבר מוכן, וברור לי שאם תהיה התמודדות... אין להם את האינטגריטי שהיה כשהיה את אולמרט, שחברי כנסת מתוך המפלגה שלו ומתוך הקואליציה קראו לו להתפטר. אין להם את האינטגריטי הזה בליכוד, זה פשוט לא יאומן. גדעון סער ירוץ לראשות הליכוד. חברים, בואו נעבור לשמוע מה קורה בארצות הברית. שלום, דוקטור עופר ישראלי, מומחה ליחסים בינלאומיים. שלום. בוקר טוב. נדמה שדונלד טראמפ, אני לא אומר קורס, אבל דברים קורים שלא לטובתו לכל הפחות. אנחנו מבינים שעוד ועוד עדויות בעצם חושפות מציאות מאוד מאוד בעייתית בסיפורי אוקראינה. אכן, אבל צריך לזכור שמבחינת טראמפ, הבייס הקשה שלו, הבסיס הבוחרים הקשה שלו, הוא לא כל כך מתרגש מהעדויות האלה, אלא דווקא הוא מצליח לחזק את המעמד שלו בניגוד לכל צפי של נגיד מדעני המדינה שעוסקים בתחום. וזו תופעה מאוד מאוד מעניינת.
כן, אנחנו מבינים שתהליך האימפיצ'מנט, ההדחה, הוא תהליך מורכב, ובוודאי שלטראמפ יש רוב במקום שמכריע. השאלה, האם אתה רואה שמשהו יכול להיסדק שם? כמו שאמרת, מבחינת התהליך הפרוצדורלי האמריקאי, ההדחה, תהליך ההדחה צריך לעבור בשני בתי הקונגרס. והיום אמנם לדמוקרטים יש רוב בקונגרס, בקונגרס עצמו, אבל בבית הנבחרים, בסנאט, הם הרוב הוא לרפובליקנים, ולכן תהליך כזה, גם אם הוא יימשך ויימשך, ויצליחו להוציא עדויות, עדויות כאלה ואחרות, אם המפלגה הרפובליקנית עצמה, הנבחרים והבוחרים, לא יגיעו למסקנה שצריך להדיח את טראמפ, אז כנראה התהליך הזה לא יעבוד, וגם צריך לזכור שהוא משתמש בתהליך הזה, דווקא כדי להראות עד כמה הוא נרדף, איזשהו צד מחשפות, הוא אפילו משתמש בביטוי הזה, ולכן לא רק שזה מחזק את הבייס הקשה שלו, זה עשוי דווקא בתופעת נגד לגרום לגורמים אחרים שאולי היו פחות, אולי פחות תמכו בו לפניכם ולא סברו שהם יכולים לתמוך בו בבחירות, לתת לו את הכל, מכיוון שהתגובת הנגד, התגובת הנגד עשויה להיות חזקה יותר. לזה צריך לצרף עוד איזשהו מהלך שהוא דווקא קשור אלינו. ההודעה האמריקאית בדבר נגיד ההתנחלויות ועל כך שהן לא מנוגדות אולי לחוק הבינלאומי, זה גם איזשהו מהלך שהוא עשה כדי לקרוא לבוחרים, בעיקר האוונגליסטים, להתקרב עוד פעם, זאת אומרת, עוד פעם להתקבץ סביב המפלגה והמועמדים שלה, וכמובן אחריו לקראת הבחירות ב-2020. ולכן כל המהלך הזה, אני לפחות בראייה שלי, לא רואה בתכלית ולא סבור שבסוף התהליך היא תוביל להדחתו, ואולי תהיה איזשהו כלי לסייע לו להיבחר בפעם השנייה. ואם לחזור לרגע לעדות של לפנות בוקר, אנחנו מדברים על אותו שגריר וכולי, אתה יודע, הציבור אולי לא יולאה בפרטים על ידינו, אבל עדיין, בסוף, אנחנו מדברים על תופעה כלל עולמית, ואני כולל בתוך זה גם את העדות של אתמול, תופעה היא שכשיש בייס, אז ברוב המקרים אין לו אמון במערכת המשפט או במערכת המחוקקת, ואתה שואל את עצמך איך מתמודדים עם זה. זו תופעה כלל עולמית, אני חושב שזה גם בישראל אנחנו יכולים להצביע על תהליכים כאלה. הבעיה היא שאולי המערכות הפוליטיות במדינות הדמוקרטיות לא כל כך מצליחות להתעמת עם עידן האינטרנט ועידן המידע הזורם, ויש גורמים שמנצלים את זה תחת לחזק את התהליכים הדמוקרטיים ולאפשר למערכות החוק ומערכות אחרות לבצע את העבודה שלהם. הן משתמשות בכל המידע הזה וביכולת להשפיע על התודעה, הייתי אומר, של אזרחים רבים, דווקא כפי שאמרת, לפגוע במערכות האלה, ואנחנו רואים את התוצאות. אני לפחות בתפיסה שלי מקווה שהתהליכים האלה יצריכו למצוא איזשהו איזון בין הצורך להוציא את כל המידע ולנסות להשפיע בצורה כזו או אחרת, לבין באמת מצב שבו מערכות שהן אמורות להיות מערכות חיצוניות למערכת הפוליטית יוכלו לתת לה איזשהו פייט, הייתי אומר, איזשהו מהלך נגדי כדי לאזן את התופעה הזו. דוקטור עופר ישראלי, מומחה ליחסים בינלאומיים מהבינתחומי, תודה רבה. אני חייב לומר זה משהו, כאשר ניר חפץ. אתם מאוד חייבים, רגע, שנייה, תודה דוקטור, כן, לסיום. כאשר ניר חפץ מקבל את המאהבת שלו על פי הפרסומים באחד הרחובות ונאלץ, או נשבר בחקירתו בגלל זה. סליחה שזה צו איסור הפרסום, מדבר על עדה שנשאלה של חודרניות. עדה שנשאלה... האחריות עליך, אני אעשה לך את האחריות. האחריות עליי, אותה עדה שמגיעה של שאלות חודרניות, אני חושב שזה מייצר אצלי, כאזרח פשוט, חוסר אמון במערכת המשפטית. אני מוציא מזה את בית המשפט, ואני אומר שגופי הפרקליטות והמשטרה שחוקרים בצורה כזאת, מייצרים היעדר בסיס איתן לחקירותיהם, ולכן אני חושב שגם בארצות הברית וגם
שם פה. כן. בהקשר הזה, זהות המצבים בינינו, היא שכאשר מפעילים אמצעים שהם לא קשרים בעיני הציבור, אז מאבדים את עובדן הציבור, ולדעתי זו המשימה הכי חשובה של הפרקליטות היום, זה לייצר אמינות מחודשת לאותה מערכת חקירתית. אוקיי. אז זה אמינות. קודם כל, מה שיש קורולציה בין מה שקורה בארצות הברית למה שקורה בישראל, זה הניסיון לדלגיטימציה גם של מערכת אכיפת החוק וגם של התקשורת. דרך אגב, זה מאוד מאוד דומה לקו האנטישמיות הכללי שיש במשך הרבה שנים לזה שטוענים שהיהודים שולטים בתקשורת. אז אותו דבר ביבי אומר, השמאל שולט בתקשורת. אפשר לראות זה דומה. ובכלל, אם אני כבר גם מזכיר בעוד משהו, אני נושא מארצות הברית, צריך לזכור שטראמפ בסופו של דבר, שהוא בן אדם מאוד מאוד בעייתי, באיך שהוא מתייחס גם לציבור שלו וגם באופן כללי, כל דרך ההתנהלות שלו, הוא בסוף יסיים את תפקידו, אוקיי? יכול להיות שהוא ייבחר, יכול להיות שהוא לא בחר, יכול להיות שיהיה אימפיצ'מנט, יכול להיות שלא, בכל מקרה הוא יעזוב את תפקידו. אבל אחרי עידן טראמפ, צריך לזכור שיש המשך, יש חיים אחרי עידן טראמפ. ומה שעושה נתניהו זה אדמה חרוכה מול ארצות הברית. צריך לזכור שיש גם דמוקרטים וגם רפובליקאים. יהיה הזמן עוד מהתפילת מנחה. תודה רבה לכם. תודה לך, עידן. שבאתם לאולפנינו, ואני רוצה גם להודות לכם שהייתם איתנו. אני יוצא לחופשה, יובל יהיה איתכם פה, אבל אני אחזור אליכם בשמונה בדצמבר. אתם יודעים מה זה אומר? שערו לנו בערך 10 ימים, קצת פחות, את תום 3 השבועות, אולי כבר נהיה בתוך 14 ימים של מי שהרכיב ממשלה? לא יודע. אתם יודעים, שם שמיים, או כוכבים שיסתדרו. אולי יקצרו תקופת הפרקה. כל יכול להיות. אולי ביבי סוף סוף פשוט ילך הביתה ויטפל בעניין הפלילי כאזרח פרטי. ביי, סוף שבוע טוב.